שנת הלימודים הבאה אפילו לא נראית באופק, אבל בקרב הציבור הדתי-לאומי עונת הרישום כבר בעיצומה. ישיבות תיכוניות ואולפנות מפרסמות עצמן במודעות צבעוניות. כל אחת מנסה לפתות את הורי המגזר לרשום אצלה את הבן או את הבת. המחיר ברובן בשמיים. עוז רוזנברג על המרוץ היקר לחינוך במגזר הדתי. רוב ההורים לילדים בכיתות ו' לא ממש מודאגים בשלב הזה לגבי שנת הלימודים הבאה של הילד. אבל בציבור הכיפות הסרוגות, מרוץ הרישום הזה החל כבר לפני כמה שבועות והוא כעת בעיצומו. אלפי תלמידים ותלמידות מהמגזר הדתי מתלבטים בימים אלה בין עשרות ישיבות תיכוניות ואולפנות שפזורות ברחבי הארץ. התחרות קשה והשיווק אגרסיבי. יש הרבה מוסדות, בעיקר מוסדות קטנים, ועם מספר תלמידים שבדרך כלל הממוצע שלו הוא 300 עד 400 תלמידים. אם רצה הגורל ואלון בתי כנסת כלשהו התגלגל לידכם בשבועות האחרונים, סביר שנתקלתם בפרסומות למוסדות הללו. מודעות צבעוניות על דפי כרומו מכוונות אל לב ההורים ומנסות לפתות אותם לבוא ולהתרשם מהמקום. הדרכים מגוונות. ישיבת נחלים למשל מתפארת בהחזקת חצרם. מעין מלווה רוחני צמוד לכל כיתה, זאת נוסף על מורשת הרב בגד שעליה היא נשענת. אולפנת ישורון בפתח תקווה לעומתה מנסה לפתות את ההורים בתוכנית הכנה נפשית לקראת חגיגות בת המצווה ומתהדרת ברב שי פירון, הפוליטיקאי הטרי של רשימת יש עתיד. חינוך לתורה ותעודה, ליראת שמיים ולתרומה לכלל, זה המוטו המוצהר. התחרות הקשה בין הישיבות והאולפנות בשנים האחרונות הביאה להופעה גוברת של מוסדות עם טוויסט. כך ישיבת כינור דוד שמתמחה בלימודי מוסיקה, אולפנת מעלה שמכוונת לקולנוע, או מכון לב שמבטיח להורי הדתי-לאומי שהילד יצא עם ידע מקיף בטכנולוגיה. התחרות הזאת מביאה שהמקור היחיד זה ההורים, ומי שמשלם את זה זה ההורים באמצעות שכר לימודים מאוד גבוה. הפתרון שאנחנו חלק מההורים חושבים הוא שצריך לאחד מוסדות. אבל דבר אחד לא תמצאו במודעות הללו, וזה מחיר. בדיקת תוכנית חיסכון מצאה כי בעוד בתיכונים החילוניים העלות להורה תעמוד על כ-2,000 עד 3,000 שקלים בשנה, בישיבות התיכוניות והאולפנות הוא עומד בדרך כלל על 10,000 ויותר. כך למשל, בישיבת נחלים משלמים ההורים כ-12,300 שקלים בשנה, בישיבת מטה בנימין 15,500 שקל, ובכינור דוד המוסיקלית 18,600 שקלים בשנה. הסיבה העיקרית לכך היא תנאי פנימייה ותוכנית לימודים בשעות ארוכות ובלתי שגרתיות. אלא שבדיקת העיתון מקור ראשון מצאה שגם המורים הכוכבים במרכאות מרוויחים סכומים נכבדים בישיבות הללו. ובישיבות והאולפנות ללא תנאי פנימייה המחירים לא שונים בהרבה. כך למשל בישיבה התיכונית בחספין משלמים ההורים 16,300 שקלים לשנה, 14,000 שקל בבית הספר הירושלמי הוותיק חורב ו-15,000 שקלים לשנה בישיבת בני עקיבא בבני ברק. ביולי האחרון נקבע בכנסת שמחיר ישיבות תיכוניות לא יעלה על 8,000 שקל בשנה ובאולפנות 6,600 לכל היותר. אבל התחום הזה עדיין פרוץ יחסית וההורים ממשיכים לשלם וביוקר.